לי כמנהלת בית ספר קדמה, מאוד מאוד חשוב להכיר את התלמידים והתלמידות שלי גם בפן האישי, ולא רק בפן הלימודי. בית ספר קדמה מגיש את התלמידים והתלמידות שלו לתעודת בגרות עיונית, כולם לומדים במסלול הזה. יחד עם זאת, חשוב לי מאוד מאוד להכיר אותם גם בפן האישי. חשוב מאוד שאני והצוות שלנו נכיר את התלמידים בצדדים הנוספים שלו, ולא רק בצדדים הלימודים. חשוב לי לדעת מה משמח אותו, מה מעציב אותו, מה אוהב לעשות אחר הצהריים, מי הם החברים שלו, להכיר את הקשרים שלו עם המשפחה, לזהות מה הדברים שהוא צריך עוד ועוד עזרה מאיתנו כדי שהוא ילך ויתחזק. אני מאמינה שילד שמרגיש שמכירים אותו, שמרגיש שייכות, יכול יותר ויותר להצליח ולגדול ולצמוח ולפרוח פה. חשוב לי לעשות את זה, א', כי אני מאמינה שככה צריך לעשות חינוך, ב', אני רוצה לשמש מודלים לצוות שלי, שקשר רחב ותומך יכול להוביל כל ילד וילדה, כל תלמיד ותלמידה להצלחה.